השואב שוטף רובוטי U300 של U1 שינה לי את החיים מקצה לקצה. אז קיבלתי את הדבר המדהים הזה לפני כמה שבועות לסקירה, ואחרי כמה שבועות של שימוש אני יכול להגיד שזה באמת שינוי אמיתי בשגרה. ההתקנה של המכשיר הייתה סופר פשוטה ואינטואיטיבית. לקחתי רק כמה דקות. וחוץ מזה האפליקציה בעברית מלאה, מה שהופך את הכל לפשוט מאוד. בקיצור, בזמן שאתם עם המשפחה, היו 300 שואב וגם שוטף במים מורתחים ל-60 מעלות. ולא רק זה, הוא גם מנקה את המים בזמן השטיפה. רגע, זה לא הכל. אחרי שהוא מסיים הוא גם מנקה את עצמו ומייבש את המברשת באוויר חם. נעשה פה שימוש באביזר הסרת ריחות כדי למנוע עובש וריחות רעים. הוא רובוט חכם שמתחבר לתחנה לבד ומחליף את המים המלוכלכים בנקיים. ואפשר גם לחבר את התחנה ישירות למים ולניקוז, לניקוי אוטונומי מלא. הרובוט יודע לשאוב נוזלים מהרצפה, שהוא על שטיח הוא מרים אוטומטית את המברשת, שהשטיח לא יתרטב, ועוד הרבה פיצ'רים מגניבים. אתה מכוון את הרובוט לעבוד כל בוקר שיוצאים מהבית לעבודה, ובסוף יום חוזרים לבית מצוחצח ונקי. בסוף אני אוהב לחזור לבית נקי, למשפחה, לילדים שלי, לרצפה מבריקה, זה פשוט תענוג. מי שרוצה גם להשתדרג, אני ממש ממליץ, צירפתי פה לינק לאתר וקופון 10% הנחה. היו 300 חוסך שעות של עבודה ושומר על הבית נקי ומצוחצח.